תשכח שמחר הילדה הזאת שהיא אולי לא אחותך, היא אחות של מישהו, היא בת של מישהו, היא תהיה אישה של מישהו, היא תהיה אימא של מישהו. מה שתעשה איתה, מה שדבר עליה, מה שתשרוט אותה ותחרוט אותה, אי אפשר מחר תקן אותה. תזכרו, דיסק שרות, אי אפשר תקן אותו. וכל החיים יהיה תקוע. קח עכשיו בחור ששיחק בילדה, באיזה ילדה מסוימת. היא בייש אותה. עשה במעשים, זרק אותה, לכלך עליה, אמר היא כזאת, היא קלה, קרא לה בשמות, בייש אותה, הפיל אותה, רמס אותה, הרס את הנפש שלה, גמר אותה, השתמש בה, ניצל אותה. הרי זה בגדר סרסור, אומרת הגמרא. אם אתה שברת ילדה, אם לכלכת עליה, אם פתחת עליה, אם מכרת אותה, אם אתמול היית איתה, והיום באים שואלים אותך איך היא, ואתה אומר, השם ירחם, וזה גמרת אותה, הפכת אותה לזונה, הפכת אותה למסכנה, הפכת אותה לאחד שאף אחד לא ירצה אותה, הפכת אותה לכלום, הפכת אותה לאפס, הפכת אותה לשבורה חיה, מתה חיה מהלכת. אתה הגיוני? להיות אדם שעושה נשים, מסרסר אותם, גומר אותם, גורם להם להיות יחסה. אל תיגעו בבנות ישראל. אל תשפילו בנות ישראל. אל תבזו בנות ישראל. אל תשלחו תמונה של בת ישראל. אל תצייצו, אל תעשו לייק, אל תפרסמו. תלחמו על הקדושה שלהם. תורא בת ישראל מעלה תמונה, תתחנן אליה, תורידי, כפרה עלייך, תורידי. כל מי שנוגע בבת ישראל, כל מי שמשחק בנפש בת ישראל, כל מי שרומס בת ישראל, הוא בגדר גרוע מאדם שמתעסק בזנות. יש קו אדום אחד אצל הקדוש ברוך הוא, בנות ישראל, שאם תשמור עליהם, אני אשמור אותך. אם תגן עליהם, אני אגן עליך. אם תציל אותם מרדת שחת, אני אציל אותך מנפילות. אם תגדיל אותם ותעלה אותם בקדושה, אני אקדש אותך. אם תיתן להם עזרה, לבנות שלך אני אעזור. אם אתה תעשה להם שהם לא יפלו, אני לעולם לא יפיל אותך ולא את הבנות שלך. וגם אם אתה הנואף העבריין הכי גדול בעולם, אם הצלת נפש אחת יהודייה בישראל, אני מבטיח לך שמה שתבקש תקבל ממני באותו רגע, רק תבקש. אתה יודע כמה, אתה יודע כמה ילדות מתאבדות? כמה ילדות אוכלות כדורים, תחת אלכוהול, סמים? כי הם הגיעו למצב שזה, הם לא רואות תקווה בחיים. אתה יכול אחת כזאת מחר לעשות לה סוויץ', להפוך לה את החיים. היא יכולה לבוא לך בוכה אחרי עמוד. ואתה כולך, כולך יחסה אחד גדול. אתה אומר, לא, לא, בת ישראל, אני לא מבין. בת ישראל לא יעזור. מחר יהיו לך בנות. קדוש ברוך הוא, מי ישמור על הבנות שלך? מי ששמר על הבנות שלו, הוא שישמור על הבנות שלו. כשזה מגיע לבת ישראל, עצור, אדום. את זה לא עושים, פה לא נוגעים, פה לא חוטים, פה לא חס ושלום, את זה לא מורידים. את זה לא משפילים, את זה מגדילים, מעלים. זה בת של מלך, מלכי המלכים, והקדוש ברוך הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, מי ששומר על בנותיי, שומר, אני עליו, על בניו ובנותיו יחד הם. אני לא אפריד ביניהם אף פעם. אתה יודע למה? כי אתה שמרת על הבת שלי.